יכולה, יש לה קריירה לא פחות, וגם הרבה חברים טובים שבאו לחגוג איתה יום הולדת עגול, שאותו היא ניהלה בעצמה עם הקלידים שלה מעל הבמה. דנה גרוצקי, כתבתנו, הלכה להגיד מזל טוב, ונפלה על ערב שווה במיוחד. בדיוק ככה חלמה קרן פלס לחגוג בקהל אוסף של חברים טובים כמו ארז טל עם אשתו, קובי אפללו והרוס תומר שמתעד את אשתו לעתיד במצלמה הפרטית. מהבמה נזרקת לחברים הצעה ספונטנית שקשה לסרב לה. החיבור עם כוכב נולד הביא לה עוד חברות אחת. ואז כמובן תור החברה הקרובה מירי מסיקה. ואם ככה מחליפים קידומת, מה עוד נשאר לעשות בחתונה? אנחנו לא חגיגות מסיבת רווקות. מה זאת אומרת? כל החיים שלנו עד גיל 30 היו מסיבת רווקות. עכשיו צריך לנוח. אנחנו נשב מול הטלוויזיה, נשתה שוק או חם. מאחלת את זה לכולם פה, שגם עליכם יכתבו בעיתון שתתחתנו. מזל טוב, אנחנו עוצרים את ההרמוניות היפות האלה רק כדי לתת לכם עוד משהו מהחגיגה הזאת לסיום. את ואת, קרן פלס כתבה לאראל סקאט, זה היה להיט גדול כמובן ברדיו, וחשבנו שהדואט הזה שווה עוד כמה רגעים. זה לא קליפ, ההקלטה היא סוג של פיראטי, בלי סאונד מקצועי, בלי ארבע זוויות צילום, סתם מצלמה, שני זמרים ושיר יפה במצב רוח טוב של כולם שם. הודעה לאבא של קרן, דרך אגב, זה בסדר, נעשה לכם DVD למזכרת עלינו. אנחנו גם בביודים מתי שתרצו, הלילה רבע ל-11, עוד 3 עד מחר, להתראות. עשותי מציאות שתחכה שוב במפגש שתנחה מעט ואת אני רק צוחקת שאת שוב לא מחבקת כמעט אני מלחוקה הייתי אחר אם הייתי שוב הולך אותה להעיר אותם פנים אני מכיר
מכיר את הריחות שבאוויר תהיתי, לא ראיתי אותך כולן תומות כתוב יותר השיר עושה להיזכר מכל צלצול על העוצר נגעתי, לא הרגשתי אותך ולעולם שוב לא רוצה להידהר אהבה שירקת הרגישות שתשרף לאט לאט אני את צוחקת כשאת שוב לא מחבקת כמעט עלית בי לרגע הייתי אחר אם הייתי יודע שאת